שלום, אני ירון, ואני אחרי 5 ימים של באמת חוויה מדהימה. באתי כבר פעם רביעית לאשרם הנפלא הזה, שכל פעם מרגיש בית ומקום לצמיחה אישית, גם פיזית, גם רוחנית, ופשוט עטוף באיזשהו חום ועיניים טובות. ותמיד נוצר פה איזה קסם שמכירים אנשים באים, אנשים לבד, אני באתי לבד, והכרתי פה קבוצה של אנשים שבאמת נפתחו ונוצרת ממש כמו קהילה, סאטסנג, שכל פעם יוצר חיבורים בין האנשים. והכל ביחד, החיבור פה לטבע, והלימוד, והשירה, וכמובן יוגה ברמה הכי גבוהה שיש, עם מגוון מורים, שכל אחד לומדים ממנו משהו אחר. ובאמת פשוט לבוא, לא להתלבט, כי אני גם הייתי בדילמות, אני עוד עובד חלקית, אז אמרתי לא, זה לא מסתדר לי, שזו פגישה חשובה. לא, אין זמן יותר מתאים מעכשיו להחליט ולבוא. תודה לכולם.